משפחת פלד חוגגת 80 לסבא. 4 דורות. הופה! מזל טוב. תודה, תודה. לגיל גבורות, תוסיפי. לגיל גבורות מזל טוב. עם כל 4 הדורות שלך כאן. נכון, נכון. אנחנו המאושרים פה שהגענו למקום הזה. זה אחד המקומות באמת המקסימים. אין לי מילים. אם יש גן עדן, זו דוגמה. וואו. גם במקום וגם הבעלים. אנחנו נהיה מליצי יושר בשבילכם, זה בטוח. שתהנו ותחיו הרבה שנים ביחד, והכי הרבה נחת. כל טוב. אני מאחל לכל הידידים שלי ולכולם שיהיה להם את האושר שיש לי. באמת, אין לי מילים.